וחרפה. בושה וחרפה. מה קרה? מה הבעיה? מה? תעצור אותי. מה זה אל תיכנס? תעצור אותי. אתה שוטר? אתה שוטר? אני לא שוטר, אני שומר בו. בוא בבקשה. אל תיכנס, תתבייש לך. תתבייש לך, פשיסט. פשיסט מסריח, תתבייש לך. פעם, מה אתה עכשיו, אחר כך לא תכניס אתיופים? לא תכניס הומואים? לאן עוד תלך? אין לך בושה. זה הפרנסה שלך, תתבייש, זאת הפרנסה שלך. בושה וחרפה, איזה כבוד לעצור אנשים. איזה כבוד לעצור אנשים. זה לא כבוד, זה בושה. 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 חוצפה ובושה. חוצפה. אחר כך הוא לא יכניס אתיופים. אם הוא לא יכניס אתיופים, אז גם תגידי. מה אתה מאשים אותו? לא הבנתי. באיזה זכות הוא מדבר איתי? תתבייש, אתה משתף איתו פעולה. אתה משתף איתו פעולה. אני לא שואל אותך. אני זכותי להסתובב. אני זכותי להסתובב איפה שאני רוצה. אני אומר לך משהו. אני זכותי להסתובב איפה שאני רוצה. אני תתביישו, אתם משתפים פעולה עם זה. תתבייש, אתה משתף עם זה פעולה. אתה מבייש עם זה פעולה. תתביישו לכם. בהמשך גם לא תכניס אתיופים ולא תכניס הומואים ולא תכניס ערבים. לאן תגיע? תתבייש לך. כולם משתפים איתכם פעולה. תתביישו לכם.